איך אתה הובלת אותנו למצב הזה? כל מה שקורה עכשיו למדינת ישראל קורה משלוש סיבות שנידונות בבית המשפט, וזאת הסיבה היחידה שאנחנו עומדים פה עכשיו, ואפשר לגחך על זה, אבל בסופו של דבר אנחנו צוחקים פה, אבל מי שבוכים זה אזרחי מדינת ישראל כל פעם שמגיעים לסופר. איזה שלוש סיבות? כל שלושת כתבי האישום. אני שמח שאותך זה מצחיק. אותי זה מעציב, כי העובדה שאתה עסוק בזה גורמת לממשלה הכי קיצונית והזויה שהייתה בתולדות מדינת ישראל לפרק כל חלקה טובה. הבטחת להקל על הגיל הרך, מאז הכל עלה. הבטחת לקרוע את החשבונית בסופר, מאז היא התייקרה ב-50%. הבטחת להקל בארנונות או במשכנתה, אני לא יודע מה מביניהם, שניהם עלו, רק שתדע אדוני ראש הממשלה. כל הבטחת בחירות שאתה וחברי הממשלה אמרו הייתה שקר אחד גדול. אזרחי ישראל לא מסוגלים לגמור את החודש ומרגישים לא בטוחים באדמה שלהם. תודה רבה.